Ladies and gentlemen, please stand for a prayer for the fallen. El male rachamim shochein abamerumim hametzem menucha nechona על כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרכים זהירים לנשמות אחינו ואחיותינו נפגעי הטרור ב-11 בספטמבר ולנשמות כל כוחות הכיבוי וההצלה שמסרו נפשם על קדושת השם. כולנו מתפללים לעילוי נשמותיהם. לכן אבל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים ויצרור בצרור החיים אדוני ונחלתם וינוחו ושלום על משכבו Israel,
Yaaseh shalom, Yaaseh shalom, shalom aleinu ve'al kol yoshvei etenu.